זה לא מובן מאליו, כלל וכלל, שראשי המועצות ביהודה ושומרון הם אלה שמובילים את המערכה הזאת. נבחרי ציבור ברשויות המקומיות, בדרך כלל כשאתם מסתכלים בכלל ישראל, מתעסקים בעיקר ברמזור, בכניסה ליישוב, בעוד גן ילדים או בפינוי האשפה, ופה ראשי המועצות ובראש ובראשונה ישראל ורפו לקחו על עצמם להוביל את המערכה, שזו מערכה, כמו שראיתם בסרטון, מערכה אסטרטגית של מדינת ישראל, שראש הממשלה אמור להוביל אותה, ואנחנו נדבר על זה עוד מעט, ומגיע למשר כוח גדול על כל ההשקעה שהם משקיעים באירוע הזה, וגם בהפקת הכנס הערב, ועוד אתם תשמעו בהמשך על עוד פעולות שהמועצה נוקטת בהן. ברשותכם אני אשתדל שלא לחזור יותר מדי על מה שכבר ראיתם בסרטון, אתם רואים עכשיו את המסך אצלכם? את המצגת? אתם רואים? כן, רואים. בסדר גמור. אז כמו שישראל אמר בסרטון, מדובר פה במלחמה לכל דבר ועניין. כן, כולנו ששירתנו בצבא, למדנו איך כובשים יד, למדנו איך להסתער קדימה, איך להגף. בסוף, הרשות הפלסטינאית עושה את זה, היא עושה את זה לא עם M16, לא עם נשק, לא עם טנק, לא עם מטוס. כמו שישראל אמר, הם עושים את זה פשוט עם העץ זית, עם המערבל בטון, עם הטרקטור שפורץ את הדרך. רק שבוע שעבר חגגנו כולנו את יום העצמאות, ומדינת ישראל לא הוקמה בהי ביר. בהי ביר הייתה הכרזה למדינה. המדינה הוקמה ב-40 השנים שקדמו לכך, בפריצת דרכים, בנטיעה, בבניית מוסדות, בבניית יישובים. ככה מקימים מדינה, וזה בדיוק מה שהפלסטינאים עושים. הם למדו את השיטה כנראה מאיתנו, אבל המסמך של תוכנית פייד, כמו שאתם רואים על המסך, תוכנית פייד מדברת על איך מסיימים את הכיבוש בשפה שלו ומקימים מדינה. Ending the occupation, establishing the state. בואו נסתכל איך זה נראה במספרים, אם אתם רואים עכשיו את המפה שבמסך, אתם רואים בוורוד את שטחי A ו-B, ובירוק אתם רואים את היישובים הישראלים, זה נכון לשנת 2008. בעשור שחלף מאז התווסף כל הבנייה האדומה, בעצם הכפלה של המבנים הפלסטינאים בשטחי C בתוך עשור. המפה הזאת ממחישה את אסטרטגיית ההשתלטות. בסדר, באפור אתם רואים עוד פעם את שטחי A ו-B, בשחור אתם רואים את השטח הבנוי בתוך שטח A ו-B, מה שמראה לכם ש-70% משטחי A ו-B הם לא שטחים בנויים, ושטחים שהפלסטינאים לא בנו בהם, ולכן הטענה הפלסטינאית, כביכול הם בונים בשטחי C, בגלל שאין להם איפה לבנות, זאת טענת כזב, 70% משטחי A ו-B, שלצערנו הפלסטינאים יכולים לבנות שם בהתאם להסכם אוסלו, 70% מהשטח הזה הם לא ניצלו אותו, ועיקר מאמצים שלהם מופנים, לשטחי C, אנחנו נראה דוגמה, זום אין, כן, זה דוגמה מדרום החברון, אתם רואים עוד פעם את השטח האפור, זה שטח A ו-B, השטח השחור זה השטח הבנוי, השטח הכחול, הכתמים הכחולים, זה היישובים הישראלים, אתם רואים את סוסיה, מעון, כרמל, רק כדי להבין איך זה נראה השתלטות, באדום מה שאתם רואים זה בעצם תוכניות של הפלסטינאים להשתלטות בשטח C, כל האדום זה תוכניות להשתלטות, של הפלסטינאים, אנחנו, אם אתם רואים אותי במסך הקטן, אז יש פה את התוכניות של הרש"פ, כפי שהם פורסמו באתר של הרשות עד לא מזמן, כן, התוכנית שאתם רואים פה שמוקף בעיגול סגול, עיגול כחול, זה תוכנית משנת 2016, איך זה נראה בשטח, זה, ככה זה נראה בתוך התוכנית, חלת הדאבה, זה התוכנית מתאר שהוגשה למינהל האזרחי, אתם רואים את חלת הדאבה, את המקום הזה ב-2008, אתם רואים שאין פה כלום, וב-2019, בחלוף עשור, אתם רואים שכבר יש פה פריצת דרכים, מבנים של האיחוד האירופאי, תשתיות וכולי, עכשיו כבר יש שם יישוב לכל דבר ועניין, ועכשיו המלחמה היא איך לפנות אותם. עוד דוגמה יותר קרובה לבית, באזור בנימין, אתם רואים פה משמאל את רמאללה, מימין את יריחו, אתם רואים את השטח האדום הזה פה, באזור צומת רימונים, במרחב הזה, לפני ממש 3 שנים, אתם רואים את זה ב-2017, את המקום הזה, ועכשיו ב-2019, אתם רואים שבנו פה,
בית ספר. בית ספר זה אחת מהשיטות המרכזיות של הרשות הפלסטינאית להשתלטות השטח, בגלל שהם מבינים שברגע שהם מקימים בית ספר, יש לזה שתי השלכות. אחת, מדינת ישראל לא תפנה את הבית ספר בגלל הלחץ הבינלאומי, ואיך זה ייראה בתקשורת הזרה. דבר שני, ברגע שיש בית ספר, אז האוכלוסייה מתחילה להתכנס, ואתם רואים פה בתמונה, אתם כבר רואים את האוכלוסייה שמתחילה לבנות סביב האזור הזה של הבית ספר, ולכן הפלסטינאים פשוט בונים המון המון בתי ספר. אנחנו יודעים, אנחנו ברגבים מכירים מהשנה האחרונה, 5 בתי ספר שנבנו מאז יולי 20, בסדר? בחצי שנה האחרונה נבנו 5 בתי ספר, בעשור האחרון אנחנו מדברים על שטחי סי למעלה מ-85 בתי ספר שנבנו באזורים השונים בשטחי סי, כמובן מי שמממן את בית הספר זה האיחוד האירופאי, כמו שנגן, שלט של, של הרשות הפלסטינאית שמודיע שיש פה בית ספר של מדינת פלסטין, ומדינות אירופה הם אלה שמממנות. בואו נדבר שנייה על המספרים, ב-2009 אנחנו מדברים על כ-30 אלף מבנים, ב-2018 כ-58 אלף מבנים, בסדר, תוך עשור כמעט הכפלה של המבנים, ושנתיים לאחר מכן התווספו עוד 7,000 מבנים, זאת אומרת בכל שנה אנחנו מדברים על סדר גודל של כ-3,500 מבנים שנבנים בשטח C, זה מבחינת מספר המבנים, מבחינת הדונם, השטח שעליו השתלטו, אתם רואים מצד שמאל 2009, ההתיישבות היהודית הייתה על כ-22 אלף דונם, ההתיישבות הערבית הייתה על 44 אלף דונם, בעשור שחלף ההתיישבות הישראלית גדלה בכ-3,000 דונם, וההתיישבות הערבית הכפילה את עצמה מ-44 לכמעט 80 אלף דונם שטח בנוי, אני לא מדבר איתכם על עבודות חקלאיות, ממש שטח בנוי, כמו שאתם מבינים שטח בנוי יהיה מאוד מאוד קשה לשנות את העובדות האלה בשטח, והפלסטינאים מבינים את זה. כמו שאמרנו, זה מערכה, זה מלחמה. עכשיו, במלחמה הזאת יש כמה מערכות, אני רק אעבור עליהן ברפרוף, החזית החקלאית, של עיבוד חקלאי, השתלטות השטח בר, חרישה, זריעה, נטיעה, יש את החזית המשפטית, כן, אותו בית ספר שראינו לפני דקה, אז זה שעון הזמן, של ההתעסקות המשפטית, מאז שיתרו את הבית ספר, מאז שבנו אותו, בהוצאת הצער, ובית משפט הוציא צו כזה, ואז חזרו לבית משפט, והגישו עוד עתירה, העידנות המשפטית הזאת, כמו שאתם מבינים, הובילה לכך שעד היום, המבנה הזה עדיין נמצא בשטח, אנחנו עדיין נמצאים שם בעתירה, וכמו שאתם מבינים, היום להרוס את המבנה הזה כבר, בית משפט, כן, העדכון האחרון שלנו מלפני כמה חודשים, זה שכבר יש פה בית ספר, והוא כבר פועל כמה שנים, ועכשיו המדינה עליה למצוא חלופה לבית הספר, ואיפה התלמידים עכשיו ילמדו. אז אתם מבינים שהאירוע הזה, האירוע המשפטי הוא מאוד משמעותי, החזית התכנונית, כמו שישראל אמר, בעצם המנהל האזרחי, על דעת עצמו, נוקט בנועל, שבו כל מקום שבו ערבי מגיש בקשה להיתר, הליכי האכיפה באותו מקום נעצרים, עד שלא ידונו בבקשה להיתר. אז מה הפלסטינאים עשו ביחד עם האיחוד האירופאי? פשוט הציפו את המערכת באלפי בקשות להיתר, ולא דנים בבקשות האלה, ולכן גם האכיפה לא מתבצעת שם, עד שלא ידונו, ומתי ידונו? לעולם לא ידונו, וזו עוד שיטה, זו עוד חזית, החזית התכנונית. החזית של התשתיות, האיחוד האירופאי ביחד עם עוד מדינות, מדינות ערביות, סלילת כבישים, פריצת דרכים, תשתיות מים, תשתיות חשמל, בתי ספר, וכמובן ברגע שיש חשמל לאזור מסוים, ברגע שיש כביש, כל המרחב מתמלא במבנים, וכבר הם קובעים את העובדות בשטח. כן, רק שבוע שעבר קיבלנו בעתירה שדווקא הגשנו בגוש עציון לגבי חיבור החשמל, פעם ראשונה שהלכנו לבית משפט בנושא הזה, ופעם ראשונה שהמינהל בעצם בכלל נותן את הדעת על האירוע הזה, של מבנים שמחוברים לרשת החשמל של מזרח ירושלים, שהם בעצם מקבלים את החשמל מחברת חשמל ישראל, אין טופס 4, אין תוכניות לרשתות חשמל האלה, פשוט עולם אחר, מאוד מאוד שונה ממה שאנחנו מכירים בהתיישבות הישראלית, ששם כל חיבור לחשמל מצריך טופס 4 וכדומה, זה אירוע משפטי שמתנהל בימים אלה. החזית של המימון והמעורבות של המדינות האירופאיות, לא צריך להכביר במילים. זה החזיתות השונות במלחמה שעליה אנחנו מדברים, המלחמה על השטח. כמו שאמרתי, כולנו
למדנו בצהל איך לשמור על הקרקע, איך לשמור על הטריטוריה של מדינת ישראל, ומה שאנחנו רואים מול העיניים יום יום, אתם רואים את זה בכבישים, אתם רואים את זה בדרכים, אתם רואים את זה מהמשרד, אתם רואים את זה בבית, בעצם משתלטים לנו על השטח, ואנחנו פשוט עומדים ולא נוקפים אצבע, אנחנו כמדינת ישראל. אני אמרתי את הסיפור הזה, כמה פעמים אני אחזור על הסיפור הזה, רק כדי להסביר את האירוע. היינו בסיור עם צחי הנגבי, שר ההתיישבות, היינו איתו בסיור בדרום החברון, בתוך שטח אש, 918, אנחנו ירדנו שם מתצפית, ובתוך שטח האש היו חיילים של הנדסה שהתאמנו, ויורים על מותרות קרטון, 300 מטר מהחייל שיורה בקו יורים, עובר מסעית עם ערימות של בלוקים, הרשות הפלסטינאית מחלקת באזור המדברי, ערימות של בלוקים, פשוט מפזרת אותם במדבר, ואז הבדואים באים ובונים מהם מבנים, וביחד עם המסעית של הבלוקים מגיע מערבל בטון, 300 מטר מהקו יורים, בונים שם, יוצקים שם יציקה ומניחים שם את הבלוקים, והחיילים שלנו ממשיכים לראות על מטרת קרטון, כשהם לא מבינים שממש בפועל יש השתלטות על הטריטוריה של מדינת ישראל, פשוט במרחק יריקה מהם. זה לגבי האירוע, זה היה לגבי הבעיות, מה אפשר לעשות, איך אפשר להתמודד. אז אנחנו מחלקים את זה לשלוש רמות. כמובן שהשאיפה היא להכיל את הדין הישראלי ביהודה ושומרון, החלת הריבונות. אבל זה, הגם שזה השינוי הכי דרמטי, אנחנו מבינים שבמצב שבו אנחנו נמצאים גם מבחינה פוליטית בתוך ישראל וגם מבחינה בינלאומית, הסיכוי שזה יקרה הוא קטן, צריך להמשיך לעבוד על זה, צריך לקדם את זה, אבל אנחנו מבינים שזה אירוע הכי משמעותי מצד אחד, מצד שני, אנחנו לא רואים אותו קורה בשנים הקרובות. מעבר לזה יש את הנושא של סגירת המנהל האזרחי. היום המנהל האזרחי הוא אחראי על כל המרחב האזרחי ביהודה ושומרון, גם על אכיפת חוקי התכנון והבנייה, גם על השטחים הפתוחים, גם על אתרי העתיקות, גם על איכות סביבה, על כל המרחב האזרחי, ואם כל תחומי האחריות האלה היו עוברים למשרדי הממשלה השונים, הרבה מהבעיות האלה היו נפתרות. אבל גם בזה אנחנו מבינים שאנחנו עדיין לא שם, וצריך להמשיך לעבוד גם לנושא של סגירת המנהל האזרחי. ומה שנשאר לנו עכשיו לעשות בכלים שאפשר כבר היום לעשות, זה מה שאנחנו קוראים לו מחליטים C. מחליטים C זה בעצם הצעת מחליטים, החלטת ממשלה, שהיא מגדירה בתוכה את כל התחומים השונים שדיברנו עליהם, ואיך מטפלים בהם. זה מסמך שביחד עם המועצות אנחנו הכנו כבר לפני חודשים רבים, ובמהלך תקופת הבחירות קידמנו את המסמך הזה מול כל המפלגות הציוניות, המפלגות הלאומיות, וגם עכשיו במסגרת הדיבורים על מסע ומתן והקמת ממשלה כזו או אחרת, הצגנו את המסמך הזה גם אצל בנט, גם אצל שר, גם אצל הליכוד, גם אצל הציונות הדתית, מכירים את המסמך הזה, זה מסמך שהוא מאוד מקיף, הוא מדבר על איך מדינת ישראל יכולה להתמודד, ואני אגע בקצרה מה התחומים השונים. אז דבר ראשון, בראש ובראשונה, זה החלטת ממשלה. החלטה של הקבינט המדיני-ביטחוני, דירקטיבה, הנחיה של הממשלה לכל גורמי הממשלה, שיש פה מערכה על שטחי C, עד היום הדבר הזה לא נעשה, עד היום אנחנו צועקים את זה ביחד עם ראשי המועצות כבר מ-2017, אז יצאנו לקמפיין ציבורי עם ראשי המועצות, אז כבר צעקנו על כך שמקימים פה מדינה פלסטינאית, אם אתם זוכרים, מדינה פלסטינית מעבר לפינה, דגלי פלסטין בכבישים, מאז אנחנו צועקים שיש פה השתלטות על שטחי C, ומאז בעצם הדבר היחיד שנעשה בקבינט המדיני-ביטחוני היה בדיון אחד ביולי 2019, שבכלל לא היה בנושא הזה, אלא כבדרך אגב, חבר הכנסת אלקין וחבר הכנסת סמוטריץ' היו בדיון, השרים אז דרשו לדבר גם על הנושא של השתלטות על שטחי C, וכמה דקות בודדות השקיעו בזה, ומאז לא דיברו על הנושא הזה עוד פעם בקבינט המדיני-ביטחוני, וזה הבעיה העיקרית. מדינת ישראל, ממשלת ישראל עדיין לא הגדירה את הנושא הזה כמערכה שמדינת ישראל צריכה להתמודד בה. בהחלטת ממשלה, אנחנו מדברים על הסדר מקרקעין, אנחנו מדברים על תוכנית מתאר מחוזית ליהודה ושומרון, אנחנו מדברים על הפרדה בין השטח הבנוי בשטחי C לשטח הפתוח, והקמת יחידה, כמו בישראל הקטנה, כמו שיש את הסיירת הירוקה בישראל הקטנה, ששומרת על השטחים הפתוחים, ככה גם הגדרה ביהודה ושומרון, מהם שטחים פתוחים ומהם שטחים בנויים, תקנים גם ליחידה הזאת,
מפקד אוכלוסין שלא בוצע, מאז הסכמי אוסלו בעצם לא בוצע מפקד אוכלוסין, ולכן מדינת ישראל אין לה מושג כמה ערבים באמת חיים בשטח C, וכמה ערבים שחיים בשטח C באו בכלל משטחי A ו-B, מאז הסכמי אוסלו, מדינת ישראל אין לה מושג ירוק בנושא הזה, והוא קריטי. וכמובן קידום, כמו שראש המועצה נגע בזה, קידום של תוכניות בנייה וחקלאות ישראלית, הצעד של לעשה טוב. עוד דברים, כן, אם אנחנו מתייחסים לכל אחד כל אחד מהמערכות, בסדר, כל אחד מהחזיתות, אנחנו מתמודדים עם הטיפול בתשתיות, דרך התייחסות מחמירה וסדרי עדיפויות חדשים, חרישה, לשים את הנושא של כבישים ודרכים בראש סדרי עדיפויות, החרמות, כלים וכדומה. בחזית של מניעת בנייה לא חוקית, כמו שאתם רואים, קינום תוכנית מתאם מחוזית, זה בראש ובראשונה, אבל אז יש את הנושא של הקמת יחידה לשמירה שטחים פתוחים. יש את הנושא של מניעת השתלטות החקלאית, שפה אנחנו מדברים עוד פעם על ההסדר החקלאי, ההסדר המקרקעין, סליחה, שבעצם ישמוט את השטיח מתחת לכל הפעילות, הרבה מהפעילות של הרשות הפלסטינית בנושא הזה, גם הרישום הפלסטיני, גם העבודות חקלאיות במה שאנחנו קוראים לזה אדמות סקר, אז קידום הסדר מקרקעין יכול לפתור הרבה מהבעיה הזאת. בנושא של תכנון רש"פ, גם פה אנחנו מדברים גם על החשיבות של המיפוי, גם הנושא של קידום על ידי מדינת ישראל, קידום לטובת האוכלוסייה הערבית במקומות שבהם יש הצדקה לכך, ומנגד דחייה של כל התוכניות של הרשות הפלסטינאית, מתוך הבנה שכל התוכניות של הרשות הפלסטינאית נועדו להשתלטות ויצירת רצפים של הרשות הפלסטינאית. אני אקרא ציום, פעילות התוכנית ההחלטת, הצעת המחליטים שגיבשנו ביחד עם ראשי המועצות, כולל גם עצירת רישום של המהלך של רישום המקרקעין הפלסטיני, איך אנחנו עוצרים את הניצול לרעה של הליכים שיפוטיים שדיברנו עליהם, ותוכניות בנייה וחקלאות ישראלית, כבר יש תוכניות קיימות של תוכנית אב לחקלאות ותוכנית אב לייעור, ויש את הסדרת התיישבות הצעירה, ויש את החוות החקלאיות שצריך להסדיר, ובראש ובראשונה, אנחנו חייבים להפסיק בהתיישבות לדבר על יחידות דיור, ולהתחיל לדבר על דונם. זאת אומרת, ברגע שהממשלה אישרה 200 יחידות בבית אל, כולנו מוחאים כפיים, תודה רבה, אישרתם 200 יחידות, אבל בית אל לא גדלה בדונם אחד. בסדר, כל הבנייה היא בתוך היישובים, ואנחנו צריכים לדרוש מהממשלה להגדיל את ההתיישבות בדונם, ולא רק ביחידות דיור. מאיר, אני רוצה שתסיים רגע ותתייחס לכמה שאלות שנשלחו. בסדר גמור, בשאלה של מה אתם יכולים לעשות, אז אתם רואים פה על המסך, גם רפול ודוד יגעו בזה מאוחר יותר, אז אני לא אכביר, אני אעבור לשאלות, אבל בגדול, הצד המרכזי הזה צריך לגרום לממשלה לקבל החלטה שזה אירוע שהיא לוקחת על עצמה, ראש הממשלה, אם הוא לא יקבל את ההחלטה, אף אחד אחר לא יקבל את ההחלטה הזאת, זו החלטה בדרג הבכיר ביותר, ולכן צריך לדאוג בכל הדרכים שאפשר, כדי שזה יקרה. אנחנו פועלים בדרכים משפטיות, בדרכים של תודעה ציבורית, בכלי תקשורת, בלחץ פוליטי, אבל יש עוד דברים שאפשר לעשות, אתם רואים את זה על המסך, כל אזרח יכול לכתוב מכתב, לשתף בפייסבוק, יכול לתרום להמשך הפעילות, יכול לכתוב מכתב לפוליטיקאי כזה או אחר, יכול לארגן חוג בית אצלכם בבית, אתם יכולים להגיע לחווה, שאנחנו לא קשורים לאירוע של החוות, אבל אתם יכולים לבוא לחווה שלידכם ולסייע להם, האירוע הזה הוא קריטי, כי החוות שומרות על שטחים קריטיים ואסטרטגיים, אז לכו תחזקו את החוות, אתם יכולים להצטרף לקבוצות המקרקעין וכו'.